חמישה ארטיקים קטנים, כתבה ריקי זקן. אבא קנה לרום חמישה ארטיקים קטנים וטבעוניים. ראשון זה מובן, רום אכל את הארטיק הלבן. אבא, צלם אותי בבקשה עם הארטיק הלבן. אבא, צילם. שני להיום, רום אכל את הארטיק האדום. אבא, בבקשה, צלם אותי גם איתו. צלם אותי בבקשה עם הארטיק האדום. אבא, צילם. שלישי ורביעי בשתי ידיים אכל רום שני ארטיקים חום וצהוב. אבא, צלם אותי עוד. צלם אותי בבקשה עם הארטיקים החום והצהוב. אבא, צילם. חמישי ואחרון, נותר הארטיק הכתום. אבא, צילם את רום גם עם הארטיק הכתום. אבא ורום ישבו להסתכל בתמונות. אמר רום לאבא, תראה. אצלי בבטן יש חמישה גוונים של חמישה ארטיקים קטנים וצבעוניים. ראשון אכלתי את הלבן, שני אכלתי את האדום, שלישי ורביעי אכלתי חום וצהוב, חמישי הוא הכתום, אותו אכלתי אחרון. אצלי בבטן יש חמישה גוונים של חמישה ארטיקים קטנים וצבעוניים.